ערב טוב לכולם. ערב טוב. אני שמח להיות איתכם כאן בלוס אנג'לס הלילה ונדבר קצת על דברים שקורים, מתרחשים כרגע בעולם ועל ההשלכות שיכולות להיות למאורעות עלינו בתור היהודים, בתור עם ישראל. אז כבר לפני שהתחילה ההרצאה כבר שאל כאן מישהו לגבי הכוכב, כוכב שמתקרב לעבר כדור הארץ. אז אני אגיד לכם, תראו, להתעסק בספקולציות אם הכוכב יפגע בכדור הארץ או לא, זה צריך להשאיר את זה למדענים ולאנשי נאסא שיעשו את החשבונות ואת המתמטיקה שלהם. אני רק שמעתי מאחד מומחה שכבר 40 שנה מדברים על הכוכב הזה. אז אמר לי, מה עכשיו? אז כבר 40 שנה אומרים את זה, שזה עומד לפגוע ועומד לפגוע. מצד שני, שמעתי ממישהו אחר שזה כבר ממש קרוב, זה עניין של שבועות. שמעתי שכבר זה ממש קרוב. אז יש כמה אפשרויות. אפשרות אחת שהוא יפגע, ואיך אומרים, הלך עלינו. אפשרות שנייה שהוא יחלוף ממש סמוך, והוא יגרום להוריקנים ולסערות, ואז יהיה איזה צונמי ענק, וזה יכול לגרום להרבה הרוגים, ובניינים יכולים ליפול. זו האפשרות השנייה. ואפשרות השלישית, שהקדוש ברוך הוא ייתן לו איזו דחיפה קטנה וימשיך לו לדרכו, כן? בעוד כמה שבועות נהיה גיבורים ונדע. אני אשאל אתכם שאלה, אם כבר פתחנו בזה, בואו נגיד חס ושלום שהוא יפגע פגיעה ישירה בכדור הארץ וירסק פה את כדור הארץ. הכל הלך. מה יקרה? מה יקרה לאנשים? יש 7 מיליארד איש בעולם. אז כולם ימותו? אם כל כדור הארץ יתרסק, כולם ימותו. אבל הנשמות לא מתות. לא רק שכולם ימותו, אלה שלא ימותו, ייפלו לחלל. לא יהיה להם איפה לעמוד. יעופו לחלל עם כל הבניין שלהם. יעופו, פתאום תראה, תעמוד על בניין, והבניין אף עכשיו בחלל. זה מה שיהיה. כן? כבר לא יהיה לו וי-פיי. לא יעבוד. קסטמר סרוויס לא עונים. כן, בסדר. כבר יהיה לנו צרות הרבה יותר גדולות מזה, כן? אני תמיד אומר, למות בסוף מתים. הכל תלוי לאן הולכים כשמתים. זו השאלה העיקרית. אולי פה בישראל, כי כל הרבנים הגדולים, כולם אומרים שכן לעלות לארץ. אני אגיד לך משהו, תראה, אני לא בא חלילה לערער על אף רב שאומר לעלות לארץ. לנו יש כלל מאז ומעולם. יהודי צריך לגור איפה שהוא מתקרב לקדוש ברוך הוא. אם זה בארץ, אז ודאי בארץ, הוא מרוויח גם את ארץ הקודש. ואם זה בחוץ לארץ, בקהילה טובה שיש לו, ויש לו שם שלום בית, רווחה כלכלית, אשתו מאושרת, הילדים בישיבות טובות, כל מיני דברים שקורים לו שבארץ, חס וחלילה, עלול לאבד את הכל. אז אני יכול לקחת סיכון בחיים של האדם הזה ולהגיד לו בכל מקרה תעזוב את הכל ותחזור לארץ? אני אגיד לכם דבר אחד, תראה, יש מין כזו דעה שרווחת בציבור שהיא אינה נכונה. כולם חושבים, או רובם חושבים, שאם המשיח יבוא בארץ ואנחנו נהיה בחוץ לארץ, אז אנחנו בבעיה. לכן כולם אומרים, חייבים לעלות לארץ כי עוד מעט המשיח מגיע. אז קודם כל לא יודעים אם המשיח עוד מעט מגיע. אמנם רוב הסימנים הם כבר בעולם, ב-50 שנה האחרונות כמעט הכל כבר קרה. זאת אומרת, הגמרא נתנה רשימה של דברים שיקרו בעולם לפני שמשיח יבוא. בזמן שהגמרא אמרה את זה, לא רק ששום דבר מהתנאים האלה לא קרו, אלא זה היה נראה כחלום בלהות. אף אחד בכלל לא יכול היה לדמיין שיקרה יום אחד כזה דבר. זה נכתב בדור לפני 2000 שנה שהיו רבנים גדולים, כולם היו צנועים, כולם היו צדיקים. הגמרא תיארה מה יהיה בארץ לפני ביאת משיח. ולא לשכוח, מילא אם מישהו היה כותב את זה לפני 30 שנה, היית אומר, טוב, כבר לפני 30 שנה התחילה הידרדרות מוסרית, אז הוא כבר ראה לאן זה הולך. אבל בזמן שהדברים האלה נכתבו, אנשים היה להם בושה ודרך ארץ וכבוד לדת וכבוד לרבנים, ואישה זה הייתה אישה והיא הייתה מכוסה מכף רגל ועד ראש,
אנשים לא מסתובבים ערומים ברחובות, אבא רק היה מסתכל על הבן שלו, הוא היה מוריד את הפנים, לא היה צריך להגיד לו מילה, לא כמו היום, הוא מצפצף עליו, עושה מה שהוא רוצה בפנים שלו, זה היה עולם אחר לגמרי. אז הגמרא אמרה, שלפני שהמשיח יבוא, פני הדור יהיה כפני הכלב. העולם יגיע לשפל כזה, שהאנשים יתנהגו כמו בהמות. זה הכוונה העיקרית. פני הדור כפני הכלב. וגם כתוב, בן קם באביו, קלה בחמתה, היוקר יאמיר, האינפלציה, הכוונה, האינפלציה תעלה מעלה, מעלה, כל הזמן המחירים יעלו, יהיה בשפע יהיה ענבים, אבל מחירי היין ימשיכו לעלות. זורקים ענבים לים, ומחירי היין עולים. אז הגמרא נתנה רשימה של דברים שיקרו בארץ. אחד הדברים, זה אף אחד לא יכול היה לחלום לפני 2000 שנה, שיסנו את הרבנים. כתוב שמי שיהיה תלמיד חכם, הוא יהיה מאוס על הציבור. ורואים היום שרוב עם ישראל, לצערנו הרב, שונאים בכלל דתיים, ובמיוחד את הרבנים המפורסמים, הגדולים, שונאים אותם. כל מה שהם אומרים, ישר כותלים אותם בעיתונים, עושים צחוק, בדיחות, ומאשימים אותם בכל מיני דברים. זאת אומרת, רואים היום מציאות שאף אחד לפני 2000 שנה לא יכול היה לחלום עליו. חוכמת סופרים תשרח. החוכמה של האלה שכותבים את הספרים, לא רק שלא יעריכו אותם, אלא זה יהיה מאוס בעיניהם, שרוח. ולא רק זה, כתוב גם, יראי חטא ימאסו. מי שיהיה ירא שמיים, יגידו לו פנאט, קיצוני, אוף, מה זה פה איראן, נמאסתם, כל הביטויים האלה ששומעים, זה לא היית שומע לפני 2000 שנה, אפילו אתם יודעים, למשל, נגיד בדורות הראשונים שיהודים בארצות ערב התחילו קצת לרדת מהדרך, קצת במרוקו, טוניס, לוב, התחילו קצת להיות מודרניים בהשפעת הצרפתים והאיטלקים. אבל שחכם היה עובר, היו רועדים. היו באים לנשק לו את היד. לא היה מציאות כזאת לזלזל, לצחוק על חכם, להרביץ לו, לזרוק עליו דברים. לא היה לעשות עליו הצגה, תיאטרון בובות. איפה היה כזה דבר? שיקחו את הרב הכי חשוב בעולם, ובטלוויזיה הישראלית יעשו עליו תיאטרון בובות. או שיקחו ספר תורה, כמו שהיה לפני שבועיים, ועושים מערכון בתוך בית הכנסת, ועושים צחוק מהספר תורה ומהבית הכנסת. איפה היה כאלה דברים? זה דברים שהגמרא חזתה שיקרו לפני שהמשיח יבוא. חוץ מזה, עוד כמה דברים שיקרו בעולם. למשל, רואים עכשיו שיש התגרות בין טורקיה לסוריה, לרוסיה. זה אחד הסימנים העיקריים למלחמת גוג ומגוג. יש אצלנו קבלה מדורות, שזה כבר עובר מדור לדור, שיראו, זה נאמר לפני יותר מ-200 שנה, בתקופת הגאון מווילנה, שרוסיה תפלוש לאי קרים, אתם שומעים? לאי עם קרים, רוסיה תפרוש לשם, תפלוש, זה סימן שמשיח התחיל את התנועה שלו, קדימה, ושרוסיה תעמוד בשערי איסטנבול, אז המשיח כבר בתוכנו. ועכשיו רואים שבכל יום עלולה לפרוץ ממש מלחמה חזיתית בין רוסיה לטורקיה. זה כבר ממש קרוב. השמצות, לקחו שגרירים, כבר נוקטים סנקציות אחד נגד השני, הרוסים תוקפים בכוונה מטרות של טורקים בתוך סוריה, כל מיני דברים, הם כבר עושים פעולות כדי לפגוע בטורקיה. ואנחנו יודעים שהמנהיג של טורקיה יש לו אגו גדול מאוד, הוא מצידו על הכבוד שלו מוכן להחריף את העולם, כמו שהיה עם האונייה עם ישראל, על כמה שטויות, הוא היה מוכן להרוס את כל היחסים, כל הצבעים בינו לבין ישראל, כל הטובות שטורקיה קיבלה מישראל, בשביל כמה פעילי שלום ערבים שאין לו מהם לא טעם ולא ריח. והוא היה מוכן לאבד את הכל רק בשביל הכבוד שאנחנו לא מוכנים להתנצל ולפצות אותם. בכל אופן, אז הסימנים בעולם הולכים ומתבשלים יותר ויותר.
אבל צריכים לדעת כמה דברים. אם חלילה באמת הכוכב הזה יפגע בכדור הארץ והכל ייגמר, מה שחשוב זה לא אם מתנו או לא. הרי בסופו של דבר נמות עוד כמה שנים אחרי במילא. זה לא הולך לשנות עכשיו שינוי גדול. מה שחשוב זה באיזה מצב רוחני נהיה ביום שזה יקרה, אם זה יקרה. זה הדבר שהרבה לא שמים אליו לב. אתה יכול להיות, לחיות עד גיל 100, אבל אם אתה לא חי על פי ההוראות של היצרן, כל יום שאתה חי אתה תצטער עליו. ואתה יכול לחיות חיים של אמת, חיים של תורה, חיים של יראת שמיים, חיים של לימוד תורה, חיים של קדושה. ואז ממילא כל יום יש לו ערך גדול מאוד. אם אין בחיים שלך כיוון ואתה לא חי על פי הוראות התורה, הגמרא אומרת, עדיף לאדם כזה שהייתה נהפכת השיליה, שהתינוק יוצא, יש את הפלסנטה, השיליה של האימא שלו, נכון? שממנה הוא ינה כביכול ואכל. אז הגמרא אומרת, עדיף לאחד כזה שהשיליה הזאת הייתה נהפכת לו על פניו. במילים אחרות, עדיף לו היה שלא ייוולד. בשביל מה באת לעולם? להכעיס את הבורא שלך? וזה מה שהקדוש ברוך הוא יגיד לאדם הזה ביום הדין, כל כך הרבה טרחתי בשבילך. במאי עמך 9 חודשים להשגיח עליך. שלא יהיה שום תקלות. שתצא לעולם, שיהיה לך את המזונות שלך, שתגדל, שהכל יעבוד, שיהיה לך את כל החיים שנתתי לך, ובסוף מה התודה שנתת לי? כל מה שנתתי לך בחיים, לקחת ממני, בלי שום הכרת הטוב, והשתמשת בהכל נגדי. נתתי לך חמצן, אתה נושם ועושה עבירות נגדי. נתתי לך רגליים, אתה כל הזמן הולך למקומות שאסור ללכת. נתתי לך ידיים, כל הזמן עושה בהם דברים שאסור לעשות. נתתי לך פה, כל היום רוצח אנשים עם הפה שלך. נתתי לך עיניים, מסתכל בדברים שאמרתי שאסור להסתכל. כל מה שנתתי לך, אתה לקחת ואתה משתמש בזה להכעיס אותי. עכשיו תאר לך שבן אדם מגיע ליום הדין ופתאום מתברר לו מצבו האנוש. שעכשיו 60, 70, 80 שנה הוא חי, ובעצם הכל היה בכיוון ההפוך. הוא עלה על הרכבת לכיוון ההפוך. עכשיו, יש אדם שפספס את הרכבת. הוא בא לתחנה, דקה לפני, חצי דקה, הוא רואה את הרכבת מתרחקת. אז יש לו בזה אכזבה גדולה. למה? הרכבת נסעה והוא נשאר בתחנה. ויש אדם, תפס את הרכבת. אבל בעוד 3 ימים התברר שזה היה הרכבת לכיוון ההפוך. הוא היה צריך נורט, זה לקח אותו סאוט. מי מבין השניים מצבו יותר גרוע? זה שפספס את הרכבת ונשאר בתחנה, או זה שצחק עליו, עושה לו אדיוס, אני הצלחתי, ישמן שכמוך, יעצלן, ראית? אמרתי לך תרוץ, אני עליתי. ואחרי 3 ימים התברר שהלך 3 ימים הפוך. עדיף היה לפספס את הרכבת. אז ברור שעדיף לפספס את הרכבת, לפחות הוא נשאר במצבו הקיים. האדם הזה נשאר במצבו הקיים. אבל ההוא הלך לכיוון ההפוך, הידרדר לשאול תחתית. אולי אם נשארו כמה כיסאות, אז ככה, איך אומרים, נצטופף היחדיו. כשמתבוננים בעולם, רואים שרוב העם, רובו הגדול של עם ישראל, לצערנו הרב, אינו חי על פי חוקי התורה. מה לדעתכם הסיבה העיקרית שרוב העם, מה שנקרא בימינו, חילוני? מה אתם חושבים? מהי הסיבה? ידיעה. אמונה. בורות. מה עוד? פרידם. היא ידיעה, בורות, זה בעצם אותו דבר. כן, לא, הכל מודעות. אמונה לא טובה מצד העם, גם זה נכון. מה עוד? רצון לעשות דברים אחרים. חופש.
השאיפה לסדר את העולם יותר גדול מישראל. מה? אחד רוצה להיות משיח, אז הוא יוצא בחוץ. אהה. זאת אומרת, כאילו, אל תגידו לי מה לעשות, הבנתי. רוצים להיות דומים לגויים. רוצים להיות דומים לגויים. אז בואו נתחיל דבר דבר ממה שאתם אמרתם. דבר ראשון, קודם כל צדקתם, רוב העם אין לו בכלל מושג מה זה יהדות. הם לא יודעים מה זה התורה. בחיים שלהם לא קראו את התורה. נכנסו לבית ספר א' ד' גורדון, לימדו אותם השפן קיבל נזלת, כן לציפור. אז הפעם היחידה שהוא שמע על הרמב״ם זה היה בית ספר רמב״ם. או רחוב רמב״ם. זה לא רק בחיים שלו פתח ספר של הרמב״ם בבית ספר גורדון ולימדו אותו איזה דף של חוכמה מהרמב״ם או מאחד מגדולי הרבנים שהיו לנו בהיסטוריה. הוא בחיים שלו לא ראה את זה. אז מה אתה מצפה ממנו? איך אתה רוצה שהוא יחיה לפי חוקי התורה, שההורים שלו לא יודעים מה זה התורה, המורים שלימדו אותו הם לא יודעים מה זה התורה, ובחיים שלו הוא לא קיבל שיעור אחד נורמלי ביהדות. אז איך אפשר לבוא אליו בטענות? זה סיבה אחת. סיבה שנייה, אמרתם רוצים להיות כמו הגויים, להידמות לגויים. זה סיבה יותר מדי פרטית. אני רוצה לדבר יותר בכלליות. רוצים להיות כמו הגויים, זה ללכת אחרי התאוות של העולם הזה. מה הגויים מבינים? רוב הגויים, דרך אגב, זה לא כל הגויים, יש גויים שהם דתיים מאוד. אמנם הם דתיים בדת שקרית, אבל את חוקי הדת השקרית הם שומרים טוב מאוד חלק מהם. כגון אסלאם, למשל, כל הנשים המוסלמיות שמכסות את עצמם כמו הועל. זה הרבה יותר קשה מחרדית ממוצעת שלובשת איזה חצאית כזאת קצת מתחת לברך, עם הנעלי הכיף שלה והפוזות שלה, ועם הפאה היפה והכל, זה הרבה יותר קשה להיות פאטמה מאשר מירי, נכון? אפילו שמירי היא מבני ברק. אבל אתה רואה שהפאטמה הזאת, למשל, היא מקריבה יותר בצניעות מהדתייה הממוצעת שיש בימינו. אז מה אתה רואה? אבל השאלה היא, האם הפאטמה הזאת יהיה לה על זה שכר או לא? זו השאלה. הבנתם או לא? למה יש כזו שאלה? זה מצווה שהיא הולכת צנוע או לא? כן. מותר לגויות ללכת לא צנוע? כן. לא? לא. אישה היא לא בהמה. אישה היא לא בהמה. אסור לה ללכת בפריצות. זה גם לא שייך לדת. זה עניין של דרך ארץ. אישה שהולכת חשוף, היא מפריעה לציבור מסביבה. יש אנשים, יש ילדים. זה לא נוח לעיניים של הרבה מהאנשים מסביבה. היא חסרת התחשבות. לפני שבכלל נכנסים לעניינים של דת, לפני 100 שנה, בלי קשר לדת, אפילו אתאיסטיות, אפילו הבנות של הונגריה, של השומר הצעיר, בשנת 1933, היו רוקדות ריקודי הורה עם הגברים. אישה, איש, אישה, איש, מעגל. רוקדים ריקודי הורה. אני אראה לכם סרטון בשחור לבן. כל החילוניות מהשומר הצעיר, כולם היו לבושות כסופר רבניות, סמלות ככה, מכוסות מכף רגל עד והראש, למרות שהן בכלל לא מאמינות בכלל שיש בורא לעולם, שלא לדבר על התורה בכלל, כן? הם גדלו חינוך קומוניסטי הדוק, קומוניזם פירושו אנטי דת, והתלבשו כמו רבניות כולם. שמתי בדף פייסבוק שלי תמונה משנת 1900, נשים בחוף הים, גויות. נשים בחוף הים, גויות. מה לבשו הנשים לפני 120 שנה בחוף הים? סמלות שקלות לא לובשות היום. אתם מכירות את הסמלות הרחבות האלה? מכוסות עד לכאן, כל הידיים, והולכות ככה עם מטריה בחוף הים? לגמרי, כן, עם כל ה... זה ממש... זה נקרא wedding gown. כן? אוהל, ורחב מאוד. ככה היו לבושות, לא היית בכלל רואה אפילו צורה מהגוף שלה בשום מצב. הכל היה מכוסה מכף רגל ועד ראש. חוף הים בחום של אז, ככה היו הולכות, עם מטריה. מי חלם שאישה תשכב בחוף הים בבגד ים? מי חלם כזה דבר לפני 100 ומשהו שנה? אז אתם רואים שזה לא עניין של דת בכלל. זה היה עניין של אם אתה בן אדם או שכבר נהיית בהמה. ככה הסתכלו על זה. אם אישה הייתה, נגיד, מדברת עם גבר ברחוב, זה כבר היה ישר מוציאים לה שם של פרוצה.
אף אחד לא רוצה להתקרב אליה, אז אני מדבר אצל הגויים, לא רק אצל היהודיות, אצל היהודים. רש"י כותב לפני 900 שנה שכל הגויות היו בתולות. רש"י בצרפת, היום יש רב בצרפת שיכול לכתוב על הצרפתיות שכולם בתולות? יש כזה דבר? אבל אז בצרפת, הצרפתיות של אז, שמרו על עצמם, באו לחתונה, שעדיין הן שמורות יחסית, כן? אמנם רש"י גם כותב שהם עשו עבירות במקומות אחרים, כן? אבל עדיין שמרו כשהן מגיעות לחתונה שהחתן לא ימאס בה. כי חתן שהיה רואה שהוא תפס אישה, והאישה הזאת כבר הייתה עם איש לפניו, לא היה רוצה בשום פנים ואופן להסתכל עליה בכלל. ככה העולם היה. אני פעם אחת נתתי דרשה על צניעות, והתקשורת שהיא, אתם יודעים, היא מתה על הדת, ובמיוחד עליי, אז כמובן לקחו קטע קטן ממה שאני אמרתי, ושיפצו אותו קצת, וכתבו כותרת בומבסטית, וישר עליהום. התחילו לקפוץ על המרכבה כל ההמון העם שמאמינים לכל מה שמאכילים אותם. אז מה אני דיברתי? קודם כל בואו תשמעו את הכותרת שלהם. הרב השווה נשים לפחית קוקה קולה. מי ראה את הכתבה הזאת? פחית קוקה קולה. אז ישר כבר כל הנשים בעם סימנו אותי כאויב שלהם. או, זה שוביניסט, משווה אותי לפחית קוקה קולה. מה אני אמרתי, מה הם אמרו? בואו אני אספר לכם בקצרה. אני נתתי שיעור, אני אמרתי שהקדוש ברוך הוא בורא יצירה, ביצירה רואים מה התכלית שלה, נכון? רואים אבן, רואים עץ, רואים עלים, רואים כל מה שהשם עשה בעולם, הוא ברא אותו בייחוד לפי התכלית שלו. נכון? למשל אדם עשה לו עיניים, קישר אותם למוח, עשה לו זיכרון, הכל לפי התכלית של האדם, מה תפקידו בעולם, ככה הוא עשה אותו. יש דברים שלאדם יש, לחיות אין. יש דברים שלחיה יש, לאדם אין. למשל נשר, אף קילומטרים בדקה. האדם לא צריך את זה. מה, אני מחפש אותך שתעוף בכל העולם? אני רוצה שתהיה עם שני רגליים על הקרקע, לא מחפש שתעוף. אז הקדוש ברוך הוא עשה את האדם לפי מה שהוא רצה אותו. עכשיו, שהשם ברא אישה וברא איש, קודם כל רואים שאיש ואישה משלימים זה את זה. לא ייתכן שיהיה איש עם איש ואישה עם אישה, כמו שיש כל מיני אנשים בעולם שמנסים להשחית את העולם ולהחזיר אותו למצב של סדום ועמורה, שאז הם שכחו שהקדוש ברוך הוא השמיד את כל האנשים בסדום ועמורה, הוריד עליהם אש מן השמיים והכחיד את כולם. את הקטע הזה בסיפור הם שכחו, הם רוצים להחזיר את העולם לתוהו ובוהו, פירוש לבטל את חוקי הבורא. עכשיו בואו אני אסביר לכם משהו. לפני בכלל שנכנסים לדת, לפני שמדברים על דת, כל אלה שרוצים זכויות לגייז, מצעד התועבה, חתונה ביניהם, שיוכלו לאמץ ילדים, איציק ואבי, הם התחלפו. יום אחד הוא האמא, יום אחד הוא האמא, תורניות. הם רוצים לאמץ ילד מברזיל. רוצים להגן את הכל בשלטון החוק. עכשיו, אני לא מדבר על דת, עוד לא נכנסתי לסוגיה הדתית בכלל. אני מדבר עכשיו כחילוני לחילוני. שני חילונים, אחד בעד זכויות לגייז, השני מתנגד בתוקף. אני אשאל אתכם שאלה. לפני שמערבים את התורה ואת הקדוש ברוך הוא ואת הבורא, מה החילוני שמתנגד יאמר לזה שבעד? מה יש לו לטעון נגד? אומר לו, למה אתה מתנגד שיהיה לנו הגי זכויות? בשום פנים ואופן אסור שיהיה לכם זכויות. אסור לתת לכם הכרה בשום דרך. צריכים להילחם בכם מלחמת חורמה. בלי קשר לדת. והוא בכלל לא דתי. הוא בעצמו שונא דת. שניהם שונאי דת. חילוני א' שהוא לא גי, נלחם מלחמת חורמה בחילוני ב' שהוא גי. בכנסת. בלי קשר לקדוש ברוך הוא בכלל, הוא לא מאמין בקדוש ברוך הוא. מה הטענה שהוא יטען, תגידו לי, בלי דת? יש לו טענה? נוגד את חוקי הטבע. מי אמר את זה? יפה מאוד. לא צריך בכלל דת, זה מה שאנשים לא מבינים.
כשמכניסים את הדת פה, אז החילונים מתמרדים בדווקא. לא צריך דת. צריכים להגיד, אחי החילונים, שיקום איזה חילוני ויגיד, אחי החילונים, יש לי דבר אחד לשאול אתכם. העולם הזה נברא על ידי מישהו, לא יודע מי. הדתיים יגידו, הקדוש ברוך הוא, אני אומר, סימן שאלה, לא יודע מי. אבל מישהו ברא את העולם, רואים כאן סדר, אי אפשר להכחיש. העולם נברא עם חמצן, עם מים, עם חומרי גלם, עם בהמות, חיות, ציפורים, עופות. העולם הזה יש בו תחכום גדול. מישהו ברא אותנו פה. והוא ברא זכר וברא נקבה, והם מתחברים ביחד ליחידה מושלמת. האיברים שלהם מתנגשים זה בזה, בהתאמה מלאה. רק הם יכולים להוריד נשמות לעולם, לתת חיים. אין מציאות ששני זכרים יביאו נשמות לעולם או שתי נקבות. אם כל הזכרים יהיו זה עם זה וכל הנקבות יהיו זה עם זה, בתוך 2-3 דורות כל העולם ייכחד. ודאי ובוודאי זה לא רצון הבורא. רצון הבורא שיהיה לעולם הזה קיום, לכן הוא ברא אותו. כשהבורא ירצה שהעולם הזה ייגמר, הוא במכה אחת מחסל את כל העולם. הוא לא צריך עכשיו שאנחנו נעזור לו. אבל בוודאי לא ייתכן שאנחנו נמרוד ביודעין נגד רצונו ונגד התכנון שלו. הוא תכנן עולם. והוא תכנן את העולם עם זכרים ונקבות, ויש חוקי הטבע בעולם. אם נתחיל למרוד בחוקי הטבע, אז אין סוף לדבר. אז נקווה של לרצוח זה טוב. בוא נתפטר מכל הלוזרים. גם זה טוב. בוא נתפטר מכל הנכים. גם אותם נהרוג. בוא נתפטר מכל, אני יודע מה, כל יום נמציא משהו חדש, נשנה את כל חוקי הטבע, נקבע חוקים לפי ראות עינינו, ונהרוס את כל העולם. זה לא מסתבר כזה דבר. זה עוד לפני שנכנסים לסוגיה עכשיו של הדת, שיש קדוש ברוך הוא, ויש על זה עונש מוות, ויש על זה עונש קשה בעולם הבא גם. אבל אפשר לציין נקודה אחת? כן. תשמע, אני מסכים איתך באותו ראש, כמו שלך, אבל אני רואה את זה בתור סוג מסוים של כמו מחלה גנטית. הדבר הזה, זה לא משהו שקורה להם מבחירה. זה משהו שהם כאילו נולדו לתוכו, וזה מה שהם מרגישים. אני מסכים איתך, גבר ואישה וזכר וכל הדברים. בוא נצא מתוך הנחה שאתה צודק. למרות שאתה לא ב-100% צודק, אני תכף אסביר לך. אני לא יודע אם אני צודק, אני פשוט מעלה. לא, לא, העלית נקודה יפה, זה נקודה שהרבה סוברים כמוך, זה לא משהו חדש. אבל בוא רגע נצא מתוך הנחה שאתה צודק. בהנחה ובאמת הם נולדו עם זה ואין ביכולתם לשנות את הטבע שלהם. בהנחה ואתה צודק. האם עדיין הם יוכלו לקפות את המחלה הגנטית שלהם על שער הציבור שאינו חולה במחלה, ויקפו על האנשים הבריאים לשעבד את הבריאות שלהם למחלה שלהם? נראה לך שזה הגיוני? לא. נאמר שנולדו בעולם 30 מיליון תינוקות עם איידס. כן. והם עכשיו רוצים לשנות את העולם, שחוקי העולם כולם יהיו משועבדים לזה שיש 30 מיליון כאלה שהם חולי איידס. יגידו הרוב בעולם, רגע, רגע, זה לא מסתבר. זה לא ייתכן כזה דבר. אתם, יש לכם בעיה, נעזור לכם, נעבוד איתכם, אבל אתם לא יכולים לנפנף במחלה שלכם בכל מקום, וכל מקום לרמוס את האחרים ולפגוע ברגשות של אנשים, כדי רק להראות שאתם הנורמליים ואנחנו הלא נורמליים. זה מה שקורה היום. מציירים היום שמישהו שהוא נגד, למשל, אני ראיתי לפני כמה ימים כותרת, מישהו שלח לי איזה כתבה, כותרת באיזה עיתון בארץ, איטליה החליטה לא לאפשר לזוגות גאים לאמץ ילדים. באיטליה החליטו הממשלה ששני גברים לא יוכלו לאמץ ילד. ילד צריך אבא ואמא. זה החוק שם באיטליה. מה הם כתבו בכתבה בארץ? ארץ הקודש, העם הנבחר. מה כתבו בכותרת? מי כתב? הכתב, כותרת. מי הוא? למה הוא יקבע בשביל כל ארץ ישראל? אז תשמע מה הוא כותב, כותרת. יום חשוך. לאנושות. יום חשוך לאנושות. מה? יום חשוך לאנושות.
האיטלקים החליטו לא נשתעבד לכל מיני סטיות של כל מיני אנשים שרוצים לשבש לנו את חוקי הטבע ואת הנור. בכל זאת זה כאב לו לאותו כתב, וקורא לזה יום חשוך. פירוש, לפי שיטתם או לפי שיטתו, על כל פנים, מי שמתנגד לאנשים שמורדים בחוקי הטבע הוא חשוך. זה נראה לכם הגיוני? זה לא הגיוני. אני עדיין לא נכנסתי בכלל לחוקי הדת. עוד לא דיברתי עכשיו על התורה, שיש על זה עונש מוות בסקילה, ועונש קרת לנשמה, ושזה דבר מתואב בעיני השם, ויש על זה כל מיני דברים וסנקציות שהבן אדם צריך לנקוט נגד האנשים האלה. אני בכלל לא מדבר על כל זה. אז בואו נחזור לסיפור שהתחלתי לספר לכם. אז איך מצאו כותרת שאני משווה נשים לפחית קוקה קולה? בואו נספר את העניינים איך שהם השתלשלו. אני אמרתי, כשהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, הוא ברא זכר ונקבה. שמתבוננים בגוף האדם, שמתבוננים בגוף האדם, האם רואים בגוף האדם, הגבר, האם רואים בו סימן אם הוא היה עם אישה אחרת בעבר או לא? מה אתם אומרים? שעכשיו גבר בא לגבר, עכשיו יוצא לשידוך עם אישה, החליטו להתחתן, ביום הראשון שהם ביחד באופן אינטימי, היא מסתכלת על גוף הגבר, היא יכולה לדעת לפי הגוף שלו אם היה בעבר עם אישה אחרת חוץ ממנה, לא. או שהיא לעולם לא תדע. לעולם לא תדע. אוקיי. גבר שעכשיו הכיר אישה, והוא הולך עכשיו להתייחד איתה בפעם הראשונה, האם הוא יכול לדעת לפי הגוף שלה אם היא הייתה עם גבר אחר לפניו או לא? לא. בחדירה כן. ככה להסתכל, לא. לא, אני אומר, מגופה. מגופה לא, אבל בחדירה כן, כי אמור לרדת דם. זה מה שאני אומר. אז הקדוש ברוך הוא עשה לאישה בתולין, כדי שהיא לא תוכל להחביא את העובדה אם היא הייתה קודם עם איש אחר. הקדוש ברוך הוא יכל גם לעשות את האישה בלי סימן היכר, שהיא גם כן יכלה לשקר, כמו הגבר. אשתו שואלת אותו, תגיד, הייתה לך מישהי לפניי? מה פתאום? אני הייתי נזיר עד אתמול. ואחר כך הוא שואל אותה, ואת? היא אומרת, אני המאדר תרזה הייתי. אז שניהם, זה פאדר תרזה וזה מאדר תרזה. ושניהם ככה עובדים אחד על השני, וזה בסדר. אבל הבורא לא רצה שיהיה כזה בלוף. הוא עשה סימן בגוף האישה, שאם היא תזנה עם מישהו שהוא לא בעלה, תכף אני אגיד למה אני משתמש במילה הזאת, תזנה, אם היא תזנה עם מישהו שהוא לא בעלה, היא לעולם לא תוכל להחביא את זה. אבל באיש, הוא לא עשה כזה סימן. נשאלת השאלה למה, הרי ברור שאצל הבורא אין שום דבר מקרי. הוא מאוד מאוד מתוחכם, מאוד חכם. אז אני התחלתי להסביר באותה הרצאה. אמרתי, מה הסיבה? כי על פי התורה, לאיש מותר לשאת יותר מאישה אחת. לכן אין נפקא מינה, אם יש לו שתי נשים, ארבע נשים, אין הבדל, זה לא עבירה מבחינתו. יכול לשאת אותה ואותה ואותה ואותה, אין לו בעיה, הוא לא עבר שום עבירה. גם היום? היום יש סנקציות רבניות נגד זה. אבל מהתורה מותר גם היום, כן? רק מה, יש אצל האשכנזים חרם רבנו גרשום, ואצל הספרדים הגבר נשבע לאשתו בכתובה שלא יישא אישה אחרת חוץ ממנה. אם לא כותבים את זה בכתובה... אצל האשכנזים מה אמרת? אצל האשכנזים, לפני 1,005 שנה, היה רב גדול שהוא היה הרב הראשי באירופה, קראו לו הרב גרשום, רבנו גרשום. הוא מודפס בגמרות, בהגאות שלו על הגמרות, והוא עשה חרם, הוא ראה שכבר גברים שמתחתנים עם יותר מאישה אחת, זה גורם נזק ליחסים. עד לאותו זמן, בן אדם עוד יכל לפרנס שתי משפחות ולספק שתי נשים. וגם הנשים, מידת הקנאה ביניהם לא הייתה בצורה עד כדי כך חמורה. אחר כך הוא ראה שהתחילו קלקולים בגלל המנהג הזה, הוא גזר גזרה, אי אפשר להתחתן עם יותר מאישה אחת. זהו. אז כל היהודים האירופאים, מאותו יום והלאה, אסור להם היה להתחתן עם יותר מאישה אחת. מי שהתחתן עם עוד אישה, שמים אותו מיד בנידוי. לא יכול להיכנס לבית הכנסת, אסור לעשות איתו עסקים, אסור להתחתן עם הילדים, כלום. הוא בבידוד מוחלט.
אז אף אחד לא יכול היה למרוד נגד המוסכמות. וממילא, אצל האשכנזים אין את הדבר הזה. אבל אצל הספרדים נהגו להתחתן עם יותר מאישה אחת. במרוקו אומרים שהבבא סאלי היה לו שתי נשים. ויש עוד כמה תימנים נשאו יותר מאישה אחת. עד דור שניים, היו לאנשים הרבה נשים. רק בחתונה, היום בכתובה גבר ספרדי, הוא כותב שהוא נשבע לאשתו בתקיעת כף, שבועה חמורה, בתקיעת כף, נשבע לה שלא אשא אישה אחרת חוץ ממנה. שומעים? טוב, זה מסביר את העניין. אז אני הסברתי, כיוון שאצל גבר מהתורה היה מותר לו לשאת יותר מאישה אחת, ואם הוא התחתן עם אישה אחת ליומיים, והתגרש מנה, והתחתן עם עוד אחת, הוא לא עשה שום עבירה. אבל אצל אישה, דווקא בעלה צריך להיות זה הראשון שהיא תהיה איתו. למה קוראים לבעלה בעלה? מה פירוש המילה הזה בעל? בעל אותה. א', בעל אותה. אותה. הוא צריך להיות הראשון שבועל אותה. שתיים, הוא צריך להיות הבעל הבית שלה. לא הכוונה, הוא המלך והיא השפחה. לא. אבל הוא קונה אותה, מה הפירוש? בזמן שהוא מתחתן איתה, הוא צריך לתת לה איזה מתנה שוות ערך, או כסף, או טבעת וכו', ועל ידי המתנה הזאת, היא נקנית לו לאישה. מה גודל המתנה, היא יכולה לקבוע. כבוד הרב, להביא לך, מה אם קרה? אם יש משהו קר, אין כאן משהו קר, ניסינו. לי יש משהו קר פה. אתם שומעים? אז באמת, מה שקורה, האישה יכולה להגיד לבעלה, אתה רוצה להתחתן איתי? אין שום בעיה. תן לי מיליון דולר. אני לא מוכנה להתחתן בשביל טבעת של 100 שקלים. אני רוצה מיליון דולר. שומעים? אם הוא מסכים, ייתן לה מיליון דולר, היא נקנית לו לאישה. יש אישה, גם מיליון לא מספיק לה. היא רוצה בית של 10 מיליון בתמורה לחתונה. העיקר שהוא מסכים. ברגע שהסכימו ביניהם, אז היא נקנית לו לאישה. נחזור לעניין. אז אני התחלתי להסביר באותה דרשה שהקדוש ברוך הוא עשה לאישה סימן היכר, דהיינו בתולין בגוף, שביום, תודה רבה, זקן המצוות, ביום שהיא תיבעל למישהו שהוא לא בעלה, זה יתברר יותר מאוחר לזה שאמור להיות בעלה, ואז תהיה לו הבחירה אם הוא רוצה להתחתן איתה או לא. בזמן התורה, אישה בתולה, הערך שלה כפול מאישה שאינה בתולה. אישה שכבר נבעלה, יש לה ערך הרבה יותר נמוך. צריכים גם לתת לאבא שלה פחות כסף. יש בזה דינים. רואים שהקדוש ברוך הוא מעריך אותה בפחות ערך. זה כמו אותו, שיש לך ידיים מסוימות. יד ראשונה... זה דומה מאוד. תודה. מבלי לזלזל, זה דומה מאוד. אתה צודק, יד ראשונה. אתה יודע למה אתה צודק? כי אפילו אם קנית אוטו עכשיו מהחברה ולא נסעת בו בכלל. קילומטראז' נמוך. שמע טוב, וקנית אוטו מבן אדם שהוא קנה את זה מהחברה, וזה בדיוק אותו קילומטראז'. כן. זה שקנית מאדם, יש לה אוטו ערך יותר נמוך מאשר שקנית ישירות מהחברה. גם קילומטראז' משפיע. אף על פי שבשניהם לא נסעו כלום. שניהם חדשות. כן. קנית, אז אתה רואה שיש פה, אתה צודק, אם זה עבר עוד יד, זה מוריד את הערך. אבל פה יש נקודה אחרת לגמרי, תקשיבו לי טוב. אני התחלתי להסביר. מחר כבר יהיה כותרת. הוא השווה את האנשים לפחיות קולה. אז אני השוויתי את זה למכונית. לא, אבל עליך לא אכפת להם מה אתה תגיד. הם מחפשים ליצור רייטינג, הם לא מכירים אותך. עליי, הם רוצים לעשות, למכור פרסומות. יסר, ברוך השם, שלא עשה אני אישה. אז תשמע טוב. אז לכל אופן, תשמעו טוב. אז הנקודה היא ככה. אז אני התחלתי להסביר, כמו שאדם בא לחנות היום, שיש לו עכשיו איזה בקבוק קוקה קולה, ויש מסביב לבקבוק טבעת. שפתחו את הבקבוק, מה קורה? זה נפרד מן הטבעת. עכשיו, אדם, you made it. אדם שבא לחנות ורואה בקבוק קוקה קולה על המדף ורואה שהטבעת נפרדה מהפקק,
יקנה את הבקבוק הזה או לא? לא. למה לא? לא, אם הוא שם לב הוא לא יקנה, אבל... אם הוא שם לב... אתה לא צריך להיות פרשן על דבריי. הדברים שלי הם די ברורים. ברור שאם הוא שם לב, אם הוא לא שם לב הוא יקנה, ועוד איך יקנה. שומעים? אז עכשיו הבן אדם ראה שהפקק הופרד מהטבעת. יקנה או לא יקנה? לא יקנה. למה לא יקנה? כי הפקק הופרד מהטבעת. כי מישהו כבר פתח את זה קודם. מה עכשיו שם בזה רעל, ירק בפנים, איזה חמאסניק שם רעל בפנים, מאיפה אני יודע מה? מה, אני עכשיו אקנה? אני לא אקנה, נכון? מה הסיבה שאני לא קונה? כי זה כבר נפתח קודם. הקדוש ברוך הוא עשה לאישה בדיוק אותו סימן היכר. עכשיו שהסימן היכר הזה נפתח כבר, אדם אחר לא מעוניין בה יותר. למה? מישהו כבר פתח את הסימן היכר. אז זה שהקדוש ברוך הוא עשה את זה לאישה, סימן שזה דבר חשוב, אם לא, הוא לא היה עושה את זה. אני הסברתי את זה בצורה מאוד מנומסת, בכבוד, כותרת. הרב ישווה נשים לפחית קולה. הבנתם איך הם עובדים? אבל אפשר לשפוך קצת מלמעלה, והאישה עדיין טובה, לא צריך לגמור את כל הפחית. אבל לפעמים הרעל יורד למטה. אני לא יכול להשוות את האישה בגלל שהיא משומשת, היא גרמת כמו מלמעלה. לא אמרתי את זה, אני אמרתי מה התורה אומרת. אחר כך נהיית מכונית אנטריקה יותר טובה. איי, איי, איי. קלאסיקה. טוב, נמשיך הלאה. נתקדם הלאה. טוב, הזמן אוזל, רבותיי. לא נשאר עוד הרבה זמן. אנחנו תכף עוברים למנה העיקרית. זה רק היה אפרטייזר. טוב, עכשיו נחזור לעניין. אני התחלתי להסביר... שאלתי שאלה, למה רוב העם חילוני? אז אמרנו, א', אין להם מושג מה זה תורה, כי בחיים לא קראו את התורה. איך תבוא אליהם בדרישות על ספר שהם אין להם מושג מהו? שתיים, תאוות. לא מעוניינים לוותר על התאוות, לכן רוצים לחיות בחיי, איך אומרים? פנן. איך אומרים באמריקה? I want to have fun. פנן. ויש עוד סיבה. הסיבה השלישית, כמו שאמר היהודי שהיה כאן ובינתיים עבר לשם, שומעים? הוא אמר, בגלל שהדתיים מסניעים את הדת על החילונים. כבר שלוש סיבות עיקריות יש לנו. בואו נעבור דבר דבר. זה שחילוני הוא בחיים לא קרא את התורה, אי אפשר ללמד אותו על רגל אחת עכשיו את כל התורה, ברור, כן? מה עושים היום? עושים סרטים. תורה ומדע, תכלית החיים, שבת, עם כל מיני פעלולים, חילונים, סקרנים, לראות מה יש לו זה להגיד. איך אומרים? נכנס ונתפס. ואז זה פותח לו מישור חדש, הוא לא הכיר, והוא מתחיל ללחוץ על עוד סרט ועוד סרט ועוד סרט. חודש אחרי אני מקבל אימייל. כבוד הרב, או חלק אומרים, הפכת לי את החיים, חלק אומרים, הרסת לי את החיים. אבל זה בדיוק אותו דבר. עכשיו הוא כבר לא יכול יותר לעשות עבירות בשלוות הנפש. עד עכשיו עשה מה שבא לו. מעכשיו, כל פעם שעובר על חוקי התורה, נשרף לו הלב. זה מטרת המוסר. למה יש מוסר בתורה? כשאדם יקרא מוסר, הוא אמור להרגיש צריבה בלב. עליי מדובר, עליי מדובר, עליי מדובר, עליי מדובר. אם בן אדם לא מרגיש ככה בדרשה, או בזמן שהוא קורא בפרשה, עליי מדובר, סימן שהמצפון שלו כבר מת. זה רע מאוד. זה כמו אוטו שהפיוזים לא עובדים. אם יהיה עכשיו איזה משהו, איזה נזילת שמן, משהו, בן אדם יכול למות. אין, המערכת הזרה לא עובדת יותר. זה הסכנה הכי גדולה. אם עכשיו אדם, המנורה מצפצפת לו, תחליף שמן, תחליף שמן, תחליף שמן, הוא כבר נמאס לו מהצפצופים, חתך את החוט. ולא החליף שמן. מה קרה בסוף? יום אחד, כל האוטו עולה באש, 100,000 דולר נזק, במקום 20 דולר טיפול של רבע שעה, עכשיו הוא מפסיד 100,000 דולר. הלך, מת, הלך האוטו. עכשיו, ברגע שהמצפון של האדם מת, האדם מת יחד איתו. הרבי מקוצק פעם אמר משל יפה.
הוא אמר, אדם צריך להרגיש שהשטן, מה זה השטן? זה היצר הרע. שהשטן עומד לידו עם גרזן ביד, וכל רגע עומד לקרות לו את הראש עם הגרזן. בהשראת אייסיס. דאש. כל פיגוע היום בהשראת דאש. כאילו שלפני דאש הם לא היו רוצחים. שומעים? אז השטן עומד עכשיו עם הגרזן, ועומד להוריד לך את הראש. ואם אתה לא מצליח לדמיין את השטן, שהוא עומד לידך עם הגרזן מונף, ובכל רגע הוא עומד לקרות לך את הראש, סימן, נו, סימן, סימן, שהפחית פתוחה. סימן. רק מים, רק מים. סימן שהנר עדיין דלוק. סימן שהוא כבר קרת לך את הראש. הבנתם? סימן שהוא כבר קרת לך את הראש. אז כבר, אז you miss the train. טוב, נחזור לעניין. אז עכשיו, אנשים שיש להם בורות, צריכים ללמד אותם מה זה התורה. זה א'. אנשים שהם לא בורים, הם כבר קראו תורה, שמעו דרשות, היו בסמינר, שומעים ביוטיוב כל מיני סרטונים, ועדיין חילונים גמורים. מה נעשה איתם? מה הסיבה לדעתכם שהם חילונים? בורות. המסעד לא נתן להם להיות. התשובה היא, הם חילונים בגלל שהם אוהבים את התאוות של העולם הזה. אוהבים לעשן בשבת, אוהבים סמים, אוהבים בחורות, אוהבים כדור... אוהבים כדורגל, אוהבים קלפים, אוהבים... אוהבים קזינו, אוהבים בגדים, אוהבים אוכל לא כשר, אוהבים נסיעות לחוף ביוון, אוהבים כל מיני שטויות. וממילא, הם לא מוכנים לוותר על התאוות ועל התענוגות שלהם, עבור הספר של בורא עולם. איך מתמודדים עם אנשים כאלה? אחד שהוא בור ועם הארץ, הוא בחיים שלו לא למד את התורה, הוא בכלל לא יודע שזה מבורא עולם. אמרתי, צריכים ללמד אותו, שיקבל השכלה. אבל אחד שכבר יש לו השכלה, הוא יודע, הוא אפילו היה בישיבה בילדותו. ועכשיו הוא יודע שהוא עושה עבירות, אבל הוא לא מוכן להפסיק בגלל התאוות שלו. מה עושים עם אדם כזה? מה עושים? מי עושה? מה אתה עושה? אני עושה, מה אני? אין לך מה לעשות. יש פתרון עם אדם כזה? יש פתרון? הכל תמון בו, לא בך. אני אגיד לך מה עושים. בארץ, תשמע טוב, בארץ, לפני כמה שנים החליטו להתחיל לשים מצלמות כל קילומטר. כל מקום אתה נוסע עם ה-GPS, מצלמה לפניך. עוד, רק עברת את זה, אחרי חצי דקה, מצלמה לפניך. מלא מצלמות, כל רמזור, מהירות, מצלמות, כל הזמן מצלמות. מה קרה? אנשים פוחדים לנסוע מהר. כל רגע מצלם אותך, מצלם אותך, כל המשכורת הלכה בנסיעה אחת לירושלים. מה קורה? נהגים שהיו בקריזה, נרגעו. מה הרגיע אותם? מה הרגיע? הם נהיו נהגים, הם נהיו נהגים טובים בין לילה? לא, הענישה. הפחד מהעונש. איך מתמודדים עם רשעים בעלי תאוות? מלמדים אותם מה המחיר של כל תאווה ותאווה שהם יצטרכו לשלם. כמה השעה התענוג הזה שהיה לך עכשיו, כמה זה יעלה לך ברגע האמת, שיגישו לך את החשבון. וממילא, בן אדם כזה שמתחיל להבין שכל הדרך הזאת היא בסוף, היא תתפוצץ לו בפנים, והוא יצטרך לשלם על זה בריבית דריבית, מתחיל להיכנס בו פחד. ואז הוא חוזר בתשובה מהפחד. אז אני אשאל אתכם שאלה. מה אתם אומרים? טוב להחזיר יהודי בתשובה מהפחד או לא? לא. לא? עדיף, כי אחר כך יהיה לו יראה. טוב. עדיף שיעזור מהפחד, העיקר שיעזור. היראה אחר כך תגיע. אם יש לנו בחירה, שישאר רשע, שיעשה את כל העבירות שבתורה, או שיפסיק לעשות עבירות בגלל שהוא פוחד מן העונש, איזה מהם עדיפה? עדיף שיעשה
מהפחד של העונש. עכשיו בן אדם לא ירצה. נהג, יש נהג אחד שאומרים לו איציק, מאוד מסוכן איך שאתה נוסע, יש כאן ילדים חוצים פה, יש בתי ספר פה, אתה יכול חס וחלילה להרוג ילד, אנא ממך תציית לחוקי התנועה. אז איציק אדם מוסרי והגון, אומר כן, אין בעיה, אדוני, אני מהיום והלאה, באמת אקח את זה לתשומת ליבי, אני לא אסע מהר. ואני אציית לרמזורים ולתמרורים, ומאותו רגע, לא אמרו לי איציק תקבל כנס, תיכנס למאסר, לא אמרו לו כלום. אמרו לו, מבקשים ממך תציית לחוקי התנועה שלא יקרה אסון. ואיציק מה עשה? ציית לחוקי התנועה. זה נקרא חזר בתשובה מאהבה. חזר בתשובה מאהבה. מה קורה כשאיציק לא מבין בדרך הטובה? מה עושים? בא אליו שוטר, בא אליו שוטר, אומר לו, אתה תחת מעקב. בפעם הבאה שאני רואה אותך נוסע במהירות פה שילדים הולכים וחוצים, מיד חודש מאסר. פעם שנייה, שנה מאסר. פעם שלישית, מורידים אותך מהכביש לכל החיים. אין רישיון, נגמר הסיפור. איציק הפסיק לנסוע מהר, והילדים ניצלו חייהם. האם נברך על הדרך של השוטר? או שנגיד שהשוטר עשה עוול לאיציק? נברך על הדרך של השוטר. רק שוטה יגיד שהשוטר עשה משהו לא בסדר. אדם נורמלי יתלונן על השוטר, יגיד לשוטר ישר כוח, הצלת חיי אדם. איך עשית את זה? כמובן שהיה עדיף שאיציק ישמע בקולך בלי איומים. אבל כמו שאומרים בצבא הישראלי, מה שלא בא דרך הראש, בא דרך הרגליים. לא תבין בקלות, תבין בקושי. העיקר תבין. למה? צריכים לעשות אותך חייל. יש חייל שהמפקד שלו אומר 60 שניות אתה על ההר וחוזר, והוא רץ ועושה את זה, והחייל השני צריך 10 פעמים עד שהוא מבין. אבל בסוף שניהם נהיו חיילים טובים. זה מה שמעניין. עכשיו, ברגע שאותו איציק הבין שאתה מראה לו שבפעם הבא שהוא יהיה עם החברה הגויה שלו, הוא הולך לשלם על זה ביסורים שהוא לא יכול אפילו לדמיין, זה מתחיל לתת לו עכשיו בלנס. מה פירוש? עד עכשיו עשה מה שבא לו, בלי מצפון, בלי כלום, הוא בכלל לא מרגיש שהוא עושה משהו לא בסדר. פתאום עכשיו מתחיל המצפון לאכול אותו. מה, אולי זה לא משתלם לי? אולי אני אשלם על זה ביוקר? אולי הוא צודק הרב? אז מה קורה? הוא מפסיק ליהנות מהעבירה. למה הדבר דומה? אדם הגישו לו סטייק, הוא תורס את הסטייק, פתאום אומרים לו, אדוני, הסטייק הזה רק שתדע, זה מנה מיוחדת, זה 300 דולר. הלך לו כל ההנאה בסטייק. זהו, כבר אין לו חשק לחתוך עוד חתיכה. תאכל את השאר, אשתו אומרת לו. מה, הלך, ירד לי כל הסטייק מהעיניים. למה? לפחות שודדים אותך ב-300 דולר, לפחות תהנה מהסטייק. איך אני יכול ליהנות שכל ביס עולה לי 50 דולר? הבנתם? אני אספר לכם סיפור מצחיק. תשמעו טוב, אני יש לי בן דודה, צדיק גדול, פעם סיפר סיפור, הוא אומר, הלכתי, הוא רב גדול גם, תלמיד חכם ענק, יום אחד הוא בא לשבע ברכות, איזה זוג התחתן, כל לילה עושים משתה, שבע ברכות, אומר לו החתן, כבוד הרב, תראה, קניתי הרבה וויסקי ובירות וקוניאק, בעזרת השם, אחרי שיגמר הערב, אני רוצה שתיקח את הארגזים האלה, כל מה שישאר תיקח הביתה. הכל תיקח. אומר לו הרב, תודה רבה, אני מעריך את זה מאוד. טוב, יהיה לו עכשיו שתייה כיד המלך לכל השנה. הוא אומר, אתם יודעים מה קרה לי באותו שבע ברכות? ישבתי שעתיים וסבלתי. למה? כל בן אדם שמזג לעצמו כוסית וויסקי, אמרתי לו, יד נבל על חשבוני אתה שותה. אתה לא מתבייש, כבר שתית אחד, מספיק. הוא אומר, כל מי שמזג לעצמו כוסית, הלב שלי קיבל עוד צביטה. תראו מה זה בן אדם. ברגע רק אמרו לו, תיקח את השאריות, כבר העיניים שלו גם על כל הבקבוק. כמו שאומרים בארץ, נותנים לו אצבע, רוצה את כל היד. היום זה כבר את כל הגוף. גם כבר כל היד לא מספיק. שומעים? פעם אנשים היו יותר אנשי חסד.
היו קוראים לאוכל קנידה לך, קרפה לך, הכל לך. היום זה הכל ביס לי, קין לי, הכל לי, לי. פעם היה לך. טוב, נסכם את העניין, בואו נסכם. איך האדם יחזור בתשובה ויעשה את מה שהוא מצווה לעשות על ידי בוראו? יש בזה אמנם מדרגות ודרגות, אבל איך אומרים, אם לא הצלחנו במדרגה הכי גבוהה, נלך למדרגה השנייה. לא הצלחנו בשנייה, נלך לשלישית. העיקר שיחזור בתשובה, כי אם הוא נפטר מן העולם, מחלל שבת, ועושה כל מיני עבירות אחרות, הוא אבוד לנצח נצחים. איפה זה כתוב? 12 פעמים זה כתוב בתורה. אל תדאג. מחלל, רוצים לעשות, לעשות אותי קצת יותר, אתה יודע. אתה יודע, סדר. הוא רק רצה לבדוק שזה עובד. ממש 5 דקות ומסיימים, ואז עוברים לחלק העיקרי של הערב. שומעים? החלק המדהים של הערב, שאתם באמת לא רוצים לפספס אותו. טוב, בכל אופן, אז אמרתי, איך האדם יחזור? הלוואי שבדרך הקלה, ולא ילך בדרך הקלה, ילך בדרך הקשה, העיקר שיחזור. כי אם לא יחזור, ביום הפטירה מתחיל הצרה האמיתית שלו. הוא עולה לשמיים, מיד משפט שנה בשמיים, משפט י"ב חודש. למה אומרים קדיש על הנפטרים שנה שלמה? כדי להקל עליהם בדין. למה? אנשים שלא שמרו מצוות, אין להם יותר איך להציל את עצמם. עבר זמנו, בטל קורבנו, הפסיד את הרכבת, זהו. הבן שלו יכול קצת להועיל לו, קצת, כמה אחוזים, למזער נזקים. אבל הוא לא יציל אותו לגמרי, זה לא כל כך פשוט. צריך הרבה הרבה פעולות עד שבאמת הוא יקל עליו באמת. ולכן, אם אין אני לי מי לי, מה אתה סומך שהבן שלך בכלל יגיד עליך קדיש? מי אמר שהוא יבוא כל יום 3 פעמים לבית הכנסת ביום ויעשר? רוב החילונים בכלל לא מעניין אותם קדיש. הוא יקום ב-7 בבוקר, יבוא לבית הכנסת בשביל אבא שלו? לא מעניין אותו בכלל לבוא קדיש, להגיד, הוא לא מאמין בכלל בקדיש. הוא לא יודע בכלל אם יש בורא לעולם. אתה רוצה שיבוא ב-7 לבית הכנסת? אל תסמוך עליו. אם תסמוך עליו תהיה בצרות גדולות. האדם צריך לתקן את מצבו בעולם הזה לפני שהוא נפטר מן העולם. רק הבעיה שאנחנו לא יודעים מתי ניפטר מן העולם. אולי היום, אולי מחר, אולי עוד שנה, אנחנו לא יודעים. יכול להיות שהיום זה היום האחרון. אם אני נפטר היום מחלל שבת, אני אבוד. אולי אני אקח סיכון, אני אמשוך עוד חודש. אולי אני אחיה. ואם לא? ואם לא? אתם יודעים איזה צער יהיה לחילוני הזה? שתכנן יום אחד להיות שומר שבת, רק אמר יש עוד זמן, פוקו פוקו רבי, פוקו פוקו, לא להיות קיצוני, לאט לאט, בשלבים, 17 שנה הוא בשלבים, בהתחלה הדליק נרות, עכשיו סוף סוף התחיל קידוש, אחרי 17 שנה. בקצב הזה לאן נגיע? ולאדם צריך להזדרז, כשאומרים לו תאסוף כסף, הוא לא אומר לאט לאט, רץ בפול פורס, איפה? אבל שאומרים לו בוא תאסוף מצוות, אל תהיה פנאט, לאט לאט, כבוד הרב, אי אפשר, רומא לא נבנתה ביום אחד, כן? רבותיי, כתוב, אוי לנו מיום הדין, אוי לנו מיום התוכחה. האחים מכרו את יוסף, זרקו אותו לבור, מכרו אותו למדיינים, שמכרו אותו לערבים, שהגיע למצרים, ואחרי כמה שנים, הם הגיעו בגלל הרעב למצרים ועמדו מול אחד שהם חשבו בכלל שזה איזה מצרי, הסגן של פרעה, ופתאום אמר להם, אני יוסף. הם לא ראו אותו מגיל 17, עכשיו הוא היה בן 30 כבר. כבר גדל לו זקן, היה לבוש כמלך. ברגע שהוא אמר להם, אני יוסף, פרחה נשמתם מן הפחד והבושה. הם היו במצב של מוות קליני. לא יכלו לדבר, לא יכלו לענות אותו כי נבהלו מפניו, כתוב בתורה. מסבירים חז"ל, זה הפחד שיהיה לאדם שיתברר לו שהמשפט שלו מתחיל בשמיים.
שכל החיים הכל היה בלוף, ועכשיו צריכים לשלם ביוקר מאוד על הבלוף הזה, על הג'ינסים הצמודים, על החצאיות מיני, על הנעלי הכיף בגודל של מגדלי התאומים, כל היום היא סובלת ככה, העיקר שיסתכלו עליה, על כל הגנבות, על כל הבגידות, על כל הרמאויות, על כל הלשון הרע, על כל החילולי שבת, על כל האכילת טרף, כל סעיף וסעיף, מיליארדים של סעיפים, אחד אחד, ואין הנחה של רבע אחוז אפילו. כתוב, כל האומר הקדוש ברוך הוא ותרן יוותרו מאב, אין שום רחמים, הכל משלמים, אלא אם כן זכינו לעשות תשובה לפני שנפטרנו מן העולם. מי שחזר בתשובה הציל את עצמו, גם אם התשובה שלו לא מושלמת, אמנם הוא יקבל איסורים, אבל לפחות הוא ניצל. מי שנפטר ללא תשובה, אכל אותה בגדול. לכן אני באתי לכאן מניו יורק לעורר אתכם מתוך אהבה, אהבה כנה, לא צביעות ובלוף, לא בשביל כסף ולא בשביל שתמחאו כפיים ולא שום דבר אחר. הסיבה היחידה היא רק לעורר אתכם. מי שכאן בחדר לא שומר שבת, תחשבו בכובד ראש על מה שאני אומר לכם. גם אם לא היה עונש בתורה מחלל שבת מות יומת ונחרטה הנפש ההיא מישראל, גם אם זה לא היה כתוב, עצם זה שכתוב על שבת אות אי ביני וביניכם, אות, זה האות ביני לבין עם ישראל, עצם זה שכתוב בתורה ששבת זה הברית עם בורא עולם, זה בושה נוראית להתעלם מבורא עולם, שאמר זה האות ביני לבינך, ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם, ברית נצחית ביני ובין בני ישראל, אות אי לעולם, אות אי לעולם. השבת זה אות לעולם. מה? כי ששת ימים עשה השם את השמיים ואת הארץ, וביום השביעי שבת ויהי נפש. מחלליה, מי שהופך את שבת ליום חול, נוסע כרגיל, עובד כרגיל, טלוויזיה כרגיל, מחלליה מות יומת, מות בעולם הזה, יומת לחיי העולם הבא, שזה עולם הנצח. ונחרטה הנפש ההיא מישראל, אני קורא את הנשמה שלו מעם ישראל. הוא נפטר מן העולם, אומרים לו, אתה לא יכול להיכנס איפה שהיהודים. מה זאת אומרת? אני יהודי. סבא שלי היה רב גדול בתימן, סבא שלך שם, אבל אתה לא תלך לשם. סבא, תעשה משהו. מה אני יכול לעשות? איש בחטאו יומת. לא סבא שלך יעזור לך, ולא אבא שלך, ולא הבן שלך. כל אחד יכול קצת לעזור, קצת. אבל אם אין, אני לי, מי לי. אדם אחראי למעשיו. אחד יכול אבא שלו להיות צדיק גדול. אז מה זה אומר? עשיו, מי היה אבא שלו? יצחק. מה התורה אומרת על עשיו? רשע. אבל אבא שלו היה צדיק גדול. אבא שלו צדיק ועשיו רשע. אין שום סתירה. דוד המלך, צדיק גדול. חלק מהילדים שלו רשעים היו. הוא צדיק והם רשע. והיה לו גם בנים צדיקים מאוד. זאת אומרת, כל אדם לפי מה שהוא. אף אחד לא נענש על אבותיו, ואף אחד לא נענש על ילדיו, אלא אם כן הוא גרם לזה שילדיו יהיו רשעים, על ידי שהכניס אותם לפאבליק סקול. אז הם לא למדו את דרך השם. אז הם עכשיו מתחתנים, עכשיו עמדה כאן היום שהגעתי, ראיתם ש... מי היה כאן שהגעתי? אני. למטה. ראית את האישה שעמדה ובכתה שם? כן. ברחוב? כן, הפרסית שעמדה ובכתה. היא באה מיוחד לדבר. היא באה ברגל במיוחד, היא גרה... לא יודע איפה. תשמעו טוב, היא עמדה איך שהגעתי. היא עמדה והיא הייתה עומדת ברחוב, מרביצה לעצמה ובוכה. למה היא בכתה? היום התברר לה שהבן שלה שנשוי למקסיקנית גויה, נולד לו לפני שבוע בן מהגויה והיא לא ידעה מזה, ניסו להחביא את זה ממנה. לפני כמה שעות התברר לה שיש לה נכד גוי. והיא אישה שחזרה בתשובה מלאה, מלאה לחלוטין.
ונהייתה צדקת רחל אימנו של הדור. והיא הורגת את עצמה כבר שנה ומשהו, היא חזרה בתשובה בהרצאה שאני עשיתי פה בלוס אנג'לס, בבית כנסת נצח לפני כמה שנים. ויש לה כמה בנים, שניים עם גויות, אחד עם ישראלית חילונית, אף אחד מהבנים שלה לא רוצים לשמוע על דת, על רבנים, כלום. והיא נהייתה צדיקה גמורה, והיא הורגת את עצמה ומאשימה את עצמה, כי היא הכניסה אותם לפאבליק סקול. הם יצאו גויים, אין מה לעשות. אתה מכניס את הילדים שלך לפאבליק סקול, או לבית ספר חילוני, הילדים שלך יגדלו כגויים גמורים, עם השקפה של גויים. יש שתי סוגי רשעים בעולם. יש רשעים במעשים, ויש רשעים בהשקפה, באידיאולוגיה. ויש כאלה שזה גם במעשים, וגם באידיאולוגיה. אני אסביר את דבריי. לפעמים אתה רואה, אני מכיר אחד שהוא נחשב חרדי. יש לו זקן, כובע שחור, ילדים שלו בישיבות טובות, אשתו צדיקה. והוא לכאורה, הוא בא שלוש פעמים ביום לבית הכנסת, מתפלל במניין, שומר שבת, מניח תפילין, מתעטף בתלית, נותן מעשר, עושה הרבה מצוות, והוא רשע גמור. גמור. למה? איך זה יכול להיות? איך אחד כזה יכול להיות רשע אחרי כל מה שמניתי? האידיאולוגיה שלו יותר גרועה משל טומי לפיד. לא מלווה בריבית בכלל. בן אדם ישר כמו סרגל. אפילו את המיסים הוא משלם עד הפרוטה האחרונה. הוא לא מאמין במה שהוא עושה. מה שהוא עושה, כל פעם שרשע מתקיף איזה רב גדול, הוא לוקח את הצד של הרשע. הוא גם איזה שמאלני, שונא דת, מבזה את הרב עובדיה יוסף, פתאום אתה רואה איך אור הוא עיניו, נכנס בו מין שמחה כזאת. מדבר נגד הרב שטיינמן, אותו דבר. מדבר נגד הרב ווזנר, מדבר נגד החסידים, ישר הוא קופץ על זה כמוצא שלל רב. עד שכבר לא יכולתי להתאפק, נתתי לו כזו שטיפה, שאליתי על המטוס, שלחתי לו אימייל, אני אין לי ספק שהוא לא ישן שנה עכשיו, על מה שכתבתי לו. בלי חשבון, הכל, פתחתי לו הכל בפנים. אמרתי לו, הידרדרת לשפל כזה שאתה אפילו לא מרגיש. כל השונאי דת שכותבים באינטרנט ערס, בכל הבלוגים הארורים של האנשים שהם חלאת המין האנושי, שאין להם גרם של יראת שמיים וגרם של כבוד וגרם של יושר. כל מה שהם עושים זה רק מסלפים שקרים נגד רבנים ונגד דתיים כל היום וכל הלילה. הם הגיבורים שלך. אתה כביכול איש אמת, ואף פעם לא מצאת להזדהות עם אף צדיק. הרי הרשע הארור הזה, אין שנייה בחיים שלו שהוא לא עושה עבירות הכי חמורות שיש. והצדיק הזה שהוא מלכלך עליו, אולי עשה עבירה בשנה. אולי. אולי. עבירה בשנה, אולי. ועל העבירה הזאת הוא שחט אותו בתקשורת בכל העולם. אבל מה עם, עם זה שכותב עליו, שעושה כל שנייה עבירה? זה לא מפריע לך. על הרב שעשה פעם אחת איזו עבירה בשנה, אתה קופץ על זה כמוצא שלל רב. אבל זה שכותב נגד הרב שהוא רוצח, שכל יום ויום עושה את העבירות הכי חמורות, זה אף פעם לא מפריע לך. סימן שכולך בלוף ושקר. יש את הרובוט, מניח תפילין, ובא לבית כנסת, אתה פוחד מה יגידו עליך. אתה פוחד שיזרקו את הילדים שלך מהישיבות. אתה פוחד שלא יתחתנו איתם. אתה פוחד שאשתך תתגרש ממך. זה הסיבה שאתה דתי. זה לא בגלל שאתה מאמין, כמו שהיא אמרה. הולך עם כובע שחור, דעות של טומי לפיד. ויש כאלה נראים איציק משנקין, ג'ינס, סנדלים, עגיל, קוקו, ויש לו דעות יותר ישיבתיות ממנו. אני אומר לכם, אני כל הזמן נתקל בהפכים שאני לא מאמין. אחד כזה שלא היית מאמין עליו שיש לו בכלל זיקה לדת, כל הדעות שלו ישרות. וזה שקורא לעצמו חרדי, כל הדעות שלו הכל הפוך, הכל עקום. למה? קודם כל צריך זכות תמיד לראות את האמת, לא לכולם יש זכות. יש אנשים רואים את האמת מול העיניים, מפרשים אותה הפוך. הכל הפוך. תמיד ימצאו את הדבר ההפוך, לא מסתכלים על האמת בכלל. מה שלא תראה להם.
לכן אני אומר לכם, רבותיי, הקדוש ברוך הוא לא דן אותך לפי גודל הזקן. ולא אם החולצה שלך הייתה ישיבתית, או שהייתה קצת בצבע אחר. גודל הכובע לא יציל אותך מהגיהנום. וגם לא אורך הזקן. וגם לא כל מיני הצגות שאתה עושה. וגם לא כל מיני תרומות שאתה נותן, כדי להשקיט את המצפון. מה שיציל אותך זה א', אמונה בהשם, ב', שמירת שבת, כי הלכתה בלי הוואנטות, בלי בלופים, בלי קיצורי דרך, כמו שצריך לשמור שבת, בלי לנסוע, בלי חשמל, בלי כל הדברים האלה שעושים. אכילת אוכל כשר, לא רק בשר כשר, אוכל כשר, הכל כשר, מאלף עד תף, אם זה לחם, אם זה סוכריה, אם זה מסטיק. כל דבר שיהיה עליו כשרות טובה, תקפיד, לא לדבר שום לשון הרע על אף יהודי. לא לכתוב באינטרנט שום רע על אף בן אדם. אפילו שכרגע הבן אדם הזה רשע, מחר הוא יחזור בתשובה, הכתובות האלה יישארו עוד 30 שנה נגדו. אתה תשלם על זה ביוקר. אתה תפסיד את העולם הבא שלך על בלוג אחד שכתבת נגד מישהו. על קאמנט אחד שכתבת בעיתון חילוני. על זה אתה יכול להפסיד את חיי הנצח שלך, זה לא צחוק. כי כל שנה ושנה, הקדוש ברוך הוא יאסוף את כל האנשים שקראו איך אתה רוצח את הבן אדם הזה באינטרנט, וכל שנה ישלש ויעשיר לך את העונש. אתה תלך ברוורס. לא רק שאתה לא גומר לשלם את העונש, כל שנה נוסף לך יותר ממה שריצית. תארו לכם, בן אדם גוזרים עליו 20 שנה מאסר. וכל שנה מביאים אותו מול השופט ל-evaluation. צריכים עכשיו לבדוק מה מצבו. הוא נכנס לכלא, אחרי שנה הוא מגיע לשופט, נשארו לו 19 שנה. השופט בודק, אומר, לאור המצב ברחוב וההשפעה שהשפעת על אנשים, עלית ל-30 שנה. מה 30 שנה? זה אמור לרדת ל-19, מה פתאום? יש עוד 20 ילדים שמתו מהסמים שמכרת להם. הכנסת אותם להירואין, נכון? השנה מתו עוד 10, הוספתי לך עוד 10 שנים. שנה הבאה מתו עוד 10, עוד 10 שנים. שנה הבאה עוד 20, עוד 30 שנה. הוא מרצה שנה, מקבל 20. מרצה שנה, מקבל עוד 30. הוא בחיים לא יצא משם. הוא לא יצא מהאושוויץ הזה לעולם. מה אתה חושב, זה צחוק? העולם הזה זה הפקרות? מה אתה חושב, אתה תצחק על רבנים באינטרנט וימחאו לך בבית דין של מעל הכפיים? אתה תיתן וי לכתב הנואף, המושחת, שכותב נגד רבנים, ואתה חושב שבשמיים יתעלמו מזה? אתה תאכל טרף ואתה חושב שיגידו לך בסדר, אין שום בעיה? מה זה השטויות האלה? יש היום אנשים, כבוד הרב, אני אוהב את הדת, אבל אני שמאלני בדעותיי. אני הומני, אני לא ברברי, אני אדם נאור. אני חושב שלפלסטינאים מגיעו עם זכויות. מה אתם אומרים על אדם כזה? צדיק או רשע? טיפש. טיפש זה בלי כל קשר. רשע, מה? יש כאן מישהו שחושב שאדם כזה יכול להיות צדיק? לא. ונגיד שהוא שומר את כל המצוות. גם לא. שומר מצוות. לא עוזר. אז אם כאן כל כך הרבה אנשים פה ואחד לא חושב עליו שהוא צדיק, אז איך כל שנה השמאל מקבל 50%? יש טיפשים. לא, אבל איפה השמאלנים? אין פה שמאלני אחד. התשובה, הם לא סובלים אותי. הם כבר יודעים מה דעתי עליהם, אז הם לא באים. בסדר, קיבלנו את התשובה. לפני שמסיימים בחלק הראשון, יש שאלות? יש משהו שלא ענינו? או, יש הודעה חשובה מאוד. הודעה חשובה מאוד. יש אנשים שנכשלים מאוד באינטרנט. הם רוצים להיות צדיקים, אבל זה כמו סמים. ברגע שאתה בתוך האינטרנט, כל רגע חדשות, כדורגל, מה ביבי אמר, מה הפלגמט השני ענה לו, אז אתה כל הזמן שאוב לבתוך, זה כבר אוכל לך, אוכל אותך מבפנים. אתה כבר לא יכול להתנתק מזה. כל רגע מודעה, כל רגע תמונה, הדוגמנית החדשה לבשה היום צבע אדום. וואו, מסיבה. עוד רגע היא תחליף לצבע סגול. וואו, איך נרדם בלילה? משהו מדהים, איזה חולצה. אז הבן אדם כבר נשאב לרעל הזה, זה אוכל אותו מבפנים. ובדרך כלל זה תמיד מלווה בתמונות לא צנועות.
מה הפתרון? יש קבוצה של משקיעים חרדים שלא רוצים, לא רוצים רווח, לא למטרות רווח. הכל בחינם עשו. פיתחו תוכנה, זה נקרא טאג. טאג. תוריד, זה אפליקציה, נכון? הנה, הנה, יש כאן רק אחד או שיש עוד? יש אחד, אבל יש את הכתובת שם. אני אפרסם את הכתובת, כי הרבה אנשים יראו את זה. זה רק לאמריקה או שזה גם לארץ? גם בארץ, בכל העולם. זה נקרא טאג, אתם שומעים? T-A-G. פה בלוס אנג'לס, אני רואה, יש להם גם משרד פה. בכל אופן, המספר טלפון שלהם זה 323-238-3601. חוץ מזה, יש להם אתר. מה זה נקרא האתר שלהם? לוס אנג'לס. אין להם, זה מייל. טוב, בכל אופן, תשמעו טוב, אני רק אסביר בדקה מה זה עושה. קל, הראה לי את זה אתמול, זה מאוד מעניין. אתה נכנס עכשיו לערוץ, ועכשיו יש שם כתבה על איזה מישהו, ופתאום שמו לך תמונה של בחורה לא צנועה. זה יודע לזהות את זה, וזה מוחק על המקום את התמונה, עושה את זה מסך לבן. את הריבוע של התמונה, זה נהיה ריק. זה יודע לחסום, להציל לך את העיניים מתמונות של תועבה. זה דבר טוב מאוד. אני לא יודע איך הם הצליחו לפתח כזה דבר, כי בדרך כלל... גם במחשב. בדרך כלל... זה רק תמונות או גם תוכן? רק תמונות. בדרך כלל, שיש תוכנה, היא חוסמת את כל התמונות, אבל יש תמונות שאתה כן רוצה לראות. ביבי החמוד, יש תמונה שלו, למה למחוק אותו? נכון? אריק שרון, מה, אתה צריך למחוק את התמונה שלו? זה יכול לעצור את דאש גם כן. את מה? את אייסיס, דאש. את אייסיס? זה ימחוק את הפרצופים המתואבים שלהם, מהפרצוף שלנו, זה כבר טוב. בכל אופן, תזכרו את השם הזה, טאג, זה אינטרנט שהוא יותר קשר, זה מוחק תמונות, וככה כבר ניצלים מ-1,000 תמונות לא צנועות בשנה. על כל תמונה מקבלים עונש, זה הבעיה. אנשים לא מבינים. חושבים שהעולם זה הפקרות. יש אדם אומר, מה, כבוד הרב, אני חילוני גמור. אני לא שומר אף מצווה, אני אפילו ביום כיפור אוכל. אתה רוצה להגיד לי שלקדוש ברוך הוא יעניש אותי על זה שפתחתי אתר של עיתון חילוני והיה שם תמונה של איזה בחורה? שראיתי, מה היא מזיזה לי בכלל הבחורה הזאת? התשובה היא 100% אותו עונש שאחד ששומר מצוות יקבל, גם אתה מקבל. זה שיש לך 100 מיליארד עבירות ועשית עוד עבירה, מה חשבת שיוותרו לך על העבירה בגלל שיש לך כבר 100 מיליארד? זה לא משנה שום דבר. שאתה חייב לבנק 100 מיליון דולר, ועכשיו החוב עלה ל-101 מיליון. אתם מכירים בנק שאומר, לא, אתה יודע, עזוב אותו, הוא כבר הגיע ל-100 מיליון. פטר לו על המיליון הנוספים. בישראל, מה? אין כזה דבר. אדוני, אני אגיד לך משהו. אני, יש לי בן דודה בארץ. שמע טוב, טוב, טוב. כשאני הייתי חייל לפני 30 שנה, הוא פתח סוכנות למכירת מכשירי אלקטרוניקה באבן גבירול בתל אביב עם שותף. אז הוא חזר בתשובה, שותף שלו גם היה דתי, חרדי, והם התחילו למכור מכשירי אלקטרוניקה, מערכות סטריאו, כל מיני דברים. מי היה הקליינטים העיקריים שלהם? ערבים מהשטחים. הם היו באים, קונים הם היו סיטונאים, לא ריטל, אולסל. פתאום פרצה אינטיפאדה הראשונה. כל הערבים שהיו חייבים להם כספים, הצ'קים הכל חזר. לא היה, מי היה הולך עכשיו לשטחים בשביל הצ'קים? אני לא ראיתי את הבן דודה שלי הזה בתקופה של רק חודש. חודש הייתי אצלו, הלכתי לראות את החנות. חודש אחרי, תוך כדי שהאינטיפאדה התחילה, הוא פשט רגל. תוך חודש, כל השיער שלו בראש נהיה לבן לגמרי. תוך חודש, אתה מאמין כזה דבר? בן אדם היה לו שיער שחור, מרוב החובות שהצטברו לו, והעיקולים, ובאו להוצאה לפועל, והקלו לו את כל הסחורות ואת המכוניות, ובאו לבית של אמא שלו ואבא שלו, לקחו להם את המכונת כביסה, מררו לו את החיים עד היום. הוא משלם, והחוב שלו רק הולך וגודל. לא רק... או דן קנר, או כל אחד אחר, היו עושים את הספורט. זה אני אסביר לך מה הבעיה. בוא אני אסביר לך מה הולך פה. כל השמות האלה שמנית, שהם הטייקונים של השוק, זה לא שחותכים להם את החוב בגלל שרוצים. אין ברירה, הם במילא אין להם לשלם. גמרנו.
לא יכולים לאסוף מהם את הכסף. מעדיפים להוריד להם 80%, תשלמו לפחות את ה-20. למה אם לא, הם עושים פשיטת רגל טוטלית, גם את ה-20 הם לא משלמים. עכשיו אני אספר לך משהו. אתמול פרסמו שמשפחת עופר היו צריכים לשלם מאות מיליוני שקלים, והורידו להם את זה ל-900,000 שקל. הורידו להם 99.% מהחוב למס הכנסה. למה? הם אומרים, אנחנו לא ישראלים, אנחנו חיים בחוץ לארץ. הם קיבלו ירושה ענקית של מיליארדים, מהמשפחה הכי עשירה בארץ. והם קיבלו הרבה מיליארדים, והם גם מכניסים הרבה מיליארדים. אנחנו חיים בחוץ לארץ, לא צריכים לשלם פה 60% מס הכנסה. אז המדינה ויתרה להם על כל החוב. תגיד לי, אני שואל אותך למה. אתה יודע, בחוב הזה שוויתרו להם, אפשר לשלם את כל הישיבות שבוכים עליהם ל-50 שנה. מה שוויתרו להם. 50 שנה זה יממן את כל צורכי החרדים. 500 שנה, אז אני שואל, אז תגיד לי, אני שואל אותך שאלה, למה הממשלה מחקה להם את הכל? אתה יודע למה? יש שתי אפשרויות. אפשרות אחת, הם מאיימים על הממשלה. יש לנו 50,000 פועלים פה. אתם לא תורידו לנו את החוב, אנחנו מעבירים את כל המפעלים שלנו לסין, להודו. לא יהיה כאן מפעל אחד שישאר פה במדינה. יהפכו ל-50,000 משפחות למובטלים. זה דבר ראשון. דבר שני, ייתכן גם שהם מכירים את האנשים המתאימים, ויש להם את הקשרים, ואני לא צריך לספר לך מה זה הון ושלטון. הבנת איך זה עובד? כל הדברים האלה הם נגד התורה, וזה לא צריך לעניין אותנו. אותנו מה שמעניין, ביום שהכוכב יפגע בנו, בהנחה ויפגע, בהנחה. האם אני אהיה באותו יום שומר שבת? האם אני אהיה לבושה צנוע? האם אני אהיה יהודי אוכל כשר? אני מתפלל, קורא תהילים, מאמין בהשם, הפסקתי לדבר לשון הרע, שומר על העיניים, חי חיי תורה וצניעות וענווה, תיקנתי את המידות המושחתות שלי, מצבי מצוין, שיפגע הכוכב, זה לא מזיז לי. הכוכב ישלח אותי אקספרס לגן עדן. אבל... כוכב או מטאור? מטאור? לא, במקרה הזה זה כוכב, לא מטאור. זה כוכב שהוא פי 5 מטאור, זה פחות... או שהוא הולך לעשות חושך, פי כמה, פי כמה? אתה יודע, דרך אגב... פי 5 מכדור הארץ? דרך אגב, אתה יודע שכתוב בזוהר... שחמישה עשר יום לפני ביאת משיח, הקדוש ברוך הוא יביא חושך בעולם. יהיה 15 יום חושך בעולם. אז אולי הכוכב הזה באמת, זה הדרך. חזק. אתה רואה, בסוף נתת פצצה. שברת את הפנינה לסוף. אני רוצה להציג לכם, רבותיי, את הכוכב העולה. שעכשיו תכף תראו, תכף באמת, אבל תראו איזה כישרוני היהודי היקר כאן. אני נשאר פה, אל תדאג. אני כבר אין לי כוח לקום גם אם אני רוצה. אתם שומעים? שהוא יהיה כאן, בעזרת השם, יראה לכם קצת סיפור אישי, ובעזרת השם מי הוא היה ומה הוא נהיה, והוא בא מבקר מארץ הקודש. בעזרת השם, אני רוצה להעביר את המיקרופון שלא היה לי, והרב אוחיון, בבקשה. האמת, אתה יכול להעביר... תודה רבה.